אמא מראה לי מה שחשבתי שלא קיים. בסוף של פברואר בחדר מאולתר ליד הפארק, אם אתה רוצה אתה יכול לגעת בי, רק אל תשבור. אמא יודעת מה שאף אחת לא ידע, בסוף תמיד נשאר איזה פחד מיותר מאהבה. אם אתה רוצה אתה יכול לגעת בי, רק אל תשבור. אמא מסתכלת ישר לתוך העיניים, אמא מדברת אל עצמה. עכשיו היא מוכנה, עכשיו כשאישה מגיע לה, ואם אני רוצה אני יכול לגעת בה בלי לעזור. אמא מסתכלת ישר לתוך העיניים, אמא מדברת אליי בלי מילים, נדמה שהיא אומרת את מה ש האומץ להגיד, האומץ להגיד.